הוא גם מתיר משימות באור חשבון ב50. שלום יזהר? כן. מדבר דניאל, אני משלישות מבסיס לטרון. מה העניינים? בסדר, מה איתך? בסדר, אתה צריך לבוא לחתום פה על כמה טפסים אחרונים, אבל שתגיע אתה לא תראה אותנו. מה? אתה צריך להגיע לחתום פה על כמה טפסים, אבל שתגיע לשלישות אתה לא תראה אותנו. איזה שלישות? בלטרון? כן. אתה לא תראה אותנו, אתה יודע למה? כי אתם בנופש? לא. אז? כי אני אחרבן לך על העיניים! יואו! איזה תרבון! איזה חרבון! יואו! ככה והכל חרא! איזה פלוט! איזה שלשול, איך זה נוזל לך לפנים!